אוקיי, okay, אז בואו נלמד קצת על קטניות. אני בסרטון אסביר כזה מתי להשתמש יותר בקטניות, מתי להפחית קטניות, מה לעשות בשביל להרגיש יותר טוב עם קטניות בבטן שלנו. אז קטניות, יש להן בעצם שני מזגים, שתי איכויות עיקריות. הראשונה, זה שהן מאוד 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 ממצקות את הגוף שלנו, הופכות, הופכות אותם לא מאוד מאוד, מאוד מוצק. יש בהן אחוז חלבון גבוה וחלבון דבר שמאוד ממצק, יוצר את המבנה שלנו. Ee, ודבר שני, מאוד מייבשות את הגוף, אוקיי? Ee, בגלל זה הן גורמות לגזים. יובש זה דבר שבעצם מייבש את המעטפת של מערכת העיכול שלנו, גורמת, גורמת לגזים, ee, יכול גם לייבש את דרכי הנשימה, לייבש את האור שלנו. אז בואו נדבר קצת על קטניות. דבר ראשון, מתי להשתמש בהם יותר, מתי להשתמש בהם פחות. אז חורף עונה שהיא מאוד מאוד נוזלית, מאוד מאוד רטובה. Um, ולכן העונה שממש ממש שווה להגביר את השימוש בקטניות היא החורף כי הן עוזרות לנו לווסת את הנוזליות הזאת, את כל הגשמים האלה שיורדים מאוד משפיעים על הגוף שלנו, קטיות ממש ממצקות עוזרות לנו להיות הרבה יותר מוצקים. Um, אביב זה גם עונה שעדיין יש הרבה מאוד uh, נוזליות באוויר. Um, עדיין האדמה לא התייבשה לגמרי מה, מהחורף שירדו מלא מלא גשמים, אז גם כן שימוש בקטניות מאוד מאוד תומך אותנו. Uh, הסתיו לעומת זאת זו עונה שהיא מאוד מאוד יבשה ומאוד מאוד מוצקה, אוקיי? Okay? אם אפשר להסתכל על האדמה היא מאוד מוצקה, מאוד יבשה. Uh, אותו דבר קורה גם בגוף שלנו, אנחנו נרצה להשתמש קצת פחות בקטניות. Uh, מתי uh, קטניות תומכות אותנו? אז uh, כל מיני תופעות ש, שבעצם מתגר, מתגברות הרבה פעמים בחורף, שזה תופעות של ליכה, של נזלת, של uh, בצקות וכן הלאה, כל התופעות האלה בעצם ייתמכו uh, והתאזנו על ידי קטניות, כי הקטניות יעזרו למצק uh, ולייבש את עודפי הנוזלים האלה. Um, לעומת זאת, um, כשיש הרבה מאוד יובש בגוף, okay? יש לנו יובש במפרקים, כאבים במפרקים, יובש בדרכי הנשימה, יובש במערכת העיכול, Um, יובש במערכת העצבים, הרבה מאוד סטרס, בדרך כלל קטניות פחות יתמכו אותנו ונרצה קצת להפחית שימוש בקטניות. أنا, אם אנחנו כן משתמשים, וכדאי כמובן להשתמש בקטניות כמו שכדאי להשתמש בכל המזונות, בכל הזמן, בכל, בכל השנה, אנחנו נרצה פשוט כמות קטנה יותר וגם uh, להוסיף להם הרבה מאוד שמן, אוקיי? Okay? יתמוך את היובש של מערכת העיכול, את הגזים, uh, יתמוך את האור שלנו וכן הלאה, מאוד יאזן את הקטניות. Um, מתי אנחנו כן רוצים יובש? יש מצבים שאנחנו כן רוצים לייבש וכן רוצים ליצור מצב של יותר מוצקות ויובש בגוף שלנו, אז נרצה להגביר קטניות. עוד דבר זה אם אנחנו רוצים להתחבר לצורך שלנו בנפרדות, אוקיי? יובש ומאוד מאוד תומך אותנו להרגיש נפרדים. כשהמפרקים שלי כואבים, כשהם יבשים יותר, אני מרגיש... צורך להתכנס יותר פנימה כשהשירים כשה, שלי כואבים יותר בגלל היובש, אני מתכנס פנימה וזה תומך אותי, עוד כמה שזה קצת נשמע אבסורד, זה תומך אותי בשביל להיכנס פנימה, להרגיש את עצמי יותר. ואם אני רוצה להרגיש יותר נפרדות, להרגיש יותר את עצמי, להתחבר יותר לעצמי, כי תניות הן ממש גורם ששווה להגביר, להגביר בתזונה שלנו. לעומת זאת, אם אנחנו רוצים יותר חיבור, יותר להתחבר לאנשים, אני רוצה יותר פחות לייבש את הגוף שלנו, אני רוצה יותר לסכך את הגוף שלנו, לשמן את הגוף שלנו. ונרצה להפחית קטניות. אגב, חוץ מסויה, סויה היא קטניה שהיא מאוד שומנית, בגלל זה גם אפשר להכין ממנה שמן וחלב סויה וכל הדברים האלה, וטופו בגלל שהיא מתנהגת קצת שונה משאר הקטניות. אז מקווה שנהנתם ונתראה ביי!